טוב, מאכלים יפנים, והפעם אוריו יפני. השקיעו באריזה, עשו פה דרקון וזה ציפור כזאת. תכבה את המקרר. הנה פה, יש פה גם ירח כזה, לא, או שלא יודע מה זה, לא יודע אם זה יפנית או סיני, אני לא כל כך מבין בזה. יש לנו פה כוס חלב, יש לנו 2. בואו נפתח. ככה נראית אריזה אחת. זה הפוך. ככה. אני לא מבין. אוקיי, בואו ניקח לנו אחד. אני אקח כוס חלב. בואו ניטע. אתה לא רוצה לטבול? אני רוצה. על האורות ציור של דרקון כזה יפה. 3-4. למה לי אין ציור של דרקון? אולי טוב לכולם. לא, זה טעים. טעים. לא הבאנו את זה מארץ וגם לא מיפן. הבאנו את זה מפראג. לא יודע למה יש שם את זה. אני חי. טוב. לסיכום, 7/10. חמת? 5.5 כזה. אם אתם רוצים, אנחנו עושים הגרלה על חבילה שלמה. אז יאללה ביי. אם אתם רוצים להשתתף בהגרלה, שימו לייק לסרטון. תירשמו לערוץ ותגיבו איזה תגובה שבאה לכם. יאללה ביי.